מה אם הייתי אומרת לכם שיש כלי אחד שמאגד בתוכו עצמאות, אחריות, שיקול דעת, בחירה, כל זה במקום אחד. רוצים לדעת? קודם כל תשמרו את הלב. דמי כיס. כשאנחנו מלמדים ונותנים לילדים שלנו דמי כיס, הם לומדים כל כך הרבה דברים. הם לומדים להיות עצמאיים, הם לומדים שיקול דעת, מה הם רוצים לקנות, מה הם לא רוצים לקנות. הרבה פעמים כשאני אגיד להם, אין בעיה, את זה מדמי הכיס שלך, זה בכלל מסנן את הרצונות. הם כבר לא כל כך ירצו לקנות את מה שהם מאוד רצו. זה מלמד אותם דחיית סיפוקים. אם אני רוצה לחסוך למשהו ואין לי מספיק כסף, אני צריך לחכות בסבלנות, לחכות עד שיהיה לי מספיק כסף ואז לרכוש את מה שאני רוצה. מלמד אותם לבחור בין דברים, יש לי סכום מסוים של כסף, מה אני יכול לקנות? אני צריך להתחיל להתלבט, מה כדאי לי לקנות? אני ממליצה לכם, תנו לילדים ביום קבוע, בשבוע, תלמדו אותם כבר מגיל צעיר התנהלות כלכלית נכונה. משהו קטן נוסף, אל תיתנו הלוואות, דמי כיס ללא הלוואות. אז תרשמו לי, האם יש לכם דמי כיס, אתם מחלקים דמי כיס לילדים בבית? תרשמו לי כאן בתגובות.